אנחנו מאמין בני מאמינים ואין לנו מאמין להישואל אוי צודי! איזה הפתעה! מה אתה עושה פה רבי? איזה יד חזקה, איזה יופי! לא, לא, עזוב, אל תהיה, זה מדבק, אל תיגע בזה. בוא שב, בוא שב. הנידה, הנידה! מה אתה עושה פה רבי? אוי צודי! טוב, באת מהדלת הקדמית הפעם, איזו הפתעה. כן, כן. נו, מה? צודיק, נטלי מכניסה את השיר קבוע. אוי, צודיק, מה נשמע? באת מהדלת הקדמית הפעם, איזה יופי. כן, מה שלומך, צודיק? ברוך השם, ברוך השם. בוא נדבר, נו. נו, נו, אז רבי, הפעם באת מהדלת הקדמית. כן, חביבי, אני, אין לי בעיה, גם לבוא מקדימה שצריך, אתה מבין, אם אתה קורא לי מיסיונריץ', מיסיונריץ', שמדברים על פור וו, אני מערבב דתות, אוי, צודיק. יופי, יופי. אתה יודע מה, נראה לי שזאת הגסות הכי מהירה שנתת פה בסיפולוקס. לא, למה? לא נתתי כאן בסיפולוקס, נתתי קודם פה בשירותי גברים. אני אפילו לא יודע מה היה החוסר מוזל הזה שהפנה לי את הגב, אני פשוט לא עמדתי בפיתוי ונתתי בו! מה, אתה אנסת עכשיו מישהו בשירותי גברים? לא, מה, חביבי, אני אמרתי לך, אני אפילו לא יודע אם זה היה מישהו, אז הייתה נקבה בכלל, אני לא יודע, לא בטוח. טוב, טוב, בוא, אני אעמיד פנים שהדקה האחרונה לא קרתה באמת. רב מנחם מנדל דוידוביץ', נתחיל מחדש, אתה הרבה לשעבר של קהילת החנות האדומים באמסטרדם. ספר לי. מה קורה איתך? אני הייתי הרב עד שפוטרתי עקב תקרית מביכה שקראה כאילו אננס, צ'יפסר וקלרינט. בבקשה, תקפיד בפרטים. אופה, וקטינה? שכחת את הקטינה? איזה קטינה? אני אומר לך, אני לא יודע מי היה בשירותים, אתה לא מבין. לא, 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 לא. פה, בתקרית, הקטינה בקהילה. אה, נכון, כן, גם הקטינה, אתה יודע, קל לשכוח, קל לשכוח אותה, נו. אני לא יודע איך זה. אגב, תגיד, איך הולך לך עם הפייסבוק? פתחת פייסבוק, נכון? נו, אני מבריך את כל מי שברא את מצלמת הרשת ואת האתר הזה ואת הצ'אט, או תתה, בוריך השם, איזה יופי. אני לא רוצה לשמוע את היחסה שלך, עזוב את זה. בוא ספר לנו, אתה הרי מחפש עבודה מאז התקרית, פוטרת, מה קורה? יופי שאתה שואל, יופי שאתה שואל, כי הפעם ינגלה, זה קשור אליך. מה? וגם אלייך, לא אלייך לא, אליך. אני פוחד לדעת, איך זה קשור אליי? נו, אל תהיה אביר זדזן, הביטר זן, נו, זה בקטע טוב, נו. נו, ספר. אתה בתקופת מבחנים עכשיו, נכון? נכון, מבחנים, אוטוטו מתחילות הבחינות. יפה. נחש מי הולך לשבת ולהסתכל עליך. התכוון בכיתה, נכון? לא שמת מצלמות בשירותים או משהו, נכון? יחסה, אתה גול נפש, אתה באמת, אתה רוצה, רבי מסתכל עליך, עושה גרויס אנד אמבר 2, בשביל מה הפשיסטי הזה, נו, מה זה? טוב, טוב, הבנתי, סבבה. מה התכלס? שוין, נו, אז אני מתחיל מעכשיו, רב מנחם מנדל יהיה בוחן. אני אבדה שאתם עושים הכל כשורה כמו שצריך לפי הספר. מה אתה אומר? לפי הספר, אה? כן, והפעם ינגלה, אני לא מתכוון לכמה סוטרה הזה שלך. אמנם יש שם דברים די מרעננים שאני לא ידעתי קודם. בוא, אתה יודע, עזוב רגע את הכמה סוטרה, אלוהים אדירים. היינו מדברים פה פעם על פרשת שבוע ועל חגים, תראה לאן דרדרת אותי. חביבי, לא הביישן למד, שליס עלי אייזנגירנן. בטח, ברור. אז אוקיי, אז אתה הבוחן, תגיד, לא ביקשו ממך איזה תעודת יושר או משהו? הרי יש פה פוטנציאל גדול לרמאויות, ואתה לא צריך איזה תעודה? מה זה אומר? זה סתם, אני מגלגל את היידיש לי, את הלשון ככה. קצת כמו מה שאני עושה לאחותך, שביידיש יש פחות גניחות. אוי, צדיק! בואי חשב! מה זה הדיבורים האלה? מה קורה לך? אתה מתפרץ לי פה לאולפן, מתחיל עם הגסויות שלך, אני לא מבין את זה. טוב, בסדר, צדיק, בסדר, בואי חשב. אתה, אל תהיה לי עכשיו זנגרך. מה זה אומר? מה זה אומר? מה זה הדיבורים האלה? לא יודע, אבל ביידיש יש מלא מילים שמתחילים בזין. ואתה יודע שלשפה כזאת אני מתחבר יופי. בכלל, אני מאוד אוהב שמישהי באה ומתחברת בשפה שלה, בזין שלה. בוא, זין יזוד, בוא, מנחם מנדל, חלס, חלס עם הדיבורים האלה. אי אפשר לדבר איתך. אתה בוחן עכשיו, אמרנו, תעודת יושר יש לך? מה צריך תעודת יושר? אם זה נוטה מעצמו, אז אני לא מקבל תעודת יושר, שתדע לך שיש לי ציונים מאוד גבוהים בתחום הזה. למרות שהוא קצת, בוא תראה, הנה, בוא אני אראה לך. לא, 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 שב, סגור את הריצ'רד, שב, הכל בסדר, שב, אתה מגיל אותי, אתה יודע? זה לא יפה מה שאתה אומר. זה לא, בוא תמשיך, מה... סליחה, ינגלה, אתה צודק. אני פשוט כבר לא זוכר מתי הייתה פעם האחרונה שרב מנחם מנדל היה, אתה יודע, יחסי אישות. אתה רגע אמרת לי שעשית משהו מגיל בשירותים, לא? נכון, שכחתי מזה לגמרי, תראה מה זה. וואה, אתה חולה, יש לך מחלה אשכרה, מי נותן לך להשגיח על סטודנטים שעשו מבחנים בכלל? חביבי, אתה השתגעת, אני בכלל לא משגיח על סטודנטים, כל מטרה שלי,
זה שמה זה לשבת ולחכות שהסטודנטיות רוצות לצאת לשירותים. אז אתה יענו זה שמלווה את הסטודנטים שרוצים לצאת לשירותים, ואתה משגיח שהם לא יעשו שום דבר שהם לא צריכים לעשות שם, נכון? שמע, אתה לא מבין כלום. אצלי אתה מקבל 40 בקושי. למה 40? למה 40? כי 40 זה מה שיש לרבי להביא לך, פשטייסט, היי גבל, אוי תתה, תתה, מוי חשי. אתה דוחה, אתה דוחה. אני צוחק, אני צוחק עם הרי. אני מתכוון שאני זה שמלווה לשירותים. זה נכון נתקן. אוקיי. גוטה. אבל כשאני בשירותים, אני מוודא שהם כן באים לעשות משהו שהם לא צריכים לעשות שם. אתה מבין מה אני אומרת לך, קינדרלה? בונה, יום אחד זה פשוט ינשור לך, כל העניינים שם. טוב, תשמע, תשמע, זמננו תם, למען האמת, אני גם לא רוצה יותר לשמוע על הג'וב החדש שלך, אני רק מקווה שלא תשגיח עליי במבחן שלי. אלוהים אדירים. למה ככה? אתה צריך להיות open minded. דברים חדשים. אני אכוון אותך לעמוד 12 בספר כשדיברנו קודם. לא, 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 אני לא לומד מהספר הזה. מספיק עם זה. רבי, באמת, תודה רבה שבאת, באמת. אז נתראה במבחנים. בעזרת השם. אם אין ברירה. נו, שוין, בואי חשב. להתראות.